צריך באותו יום ה-31, דווקא באותו יום, לבצע את פדיון הבן. לא רק שהוא מפסיד, כל יום הוא דוחה ומעכב בינתיים את המצווה, אלא יש בזה גם סכנה. כך משמעות ספר חסידים, שכל זמן שהתינוק לא פדוי, עדיין הוא בסכנה. ולכן מן הראוי לא לעכב את הפדיון, וממילא צריך גם לברך את ברכת שהחיינו. זה הדבר הראשון שאנחנו עושים החל מ-17 בתמוז. דבר שני, בכל ימות השנה ראוי לכל אדם מראי שמיים שיהם מצר ודואג על חורבן בית המקדש, כמו שכתב מרן למעלה בסימן א', ולכן בכל השנה אנחנו אומרים תיקון חצות. אבל בימים האלה אנחנו מוסיפים לא רק תיקון חצות בלילה, אלא גם מדי יום ביומו אחרי חצות היום, מ-12:40 והלאה, אנחנו אומרים תיקון חצות, היינו תיקון רחל, אומרים את המזמורים על נהרות בבל, מזמור באסף, זכור השם מעיינן, אומרים תיקון רחל, כדי לקונן ולהתאבל על חורבן בית המקדש, כך דעת רבנו ארי, כך כתבו הגאון חידה ושאר המקובלים, וכך אנחנו נוהגים עד 17 בתמוז. ערב שבת לא אומרים תיקון חצות משום הארת שבת. כך גם בראש חודש אב או ביום תשעה באב עצמו גם כן אנחנו לא אומרים. כי ביום תשעה באב נאמר בו קרא עליי מועד לשבור בחוריי. היה צריך לומר קרא עליי זמן. במקום זמן אומר מועד לרמוז שלעתיד לבוא יום תשעה באב יהיה מועד. ולכן אנחנו לא אומרים באותו יום וידוי.